ממשיכים בסיפורי מעשיות של רבי נחמן, בסיפור ה-13, הסיפור על שבעת הקבצנים. ובעצם סיפרנו על, על הבן מלך שאבא שלו אמר לו תהיה שמח למרות שתרד במנוחה, והשני ילדים שהלכו לאיבוד ביער, פגשו את הקבצנים, ואז הם התחילו לחפש את עצמם ביער, בסוף הם מצאו את הקבצנים, כאילו הפכו להיות קבצנים, פגשו את הקבצנים ביער, ואז הם בעצם הפכו להיות קבצנים, ואחר כך הם התחתנו. מה שבעצם הסברנו, הסברנו שהחתונה של הילדים פירושו השכל של האחדות. כי הילדים האלה זה בעצם כל אחד ואחד, יש בתוכו את הילדים האלה. כי הילדים פירושו השכל הקטן והשכל הגדול שיש בתוך האדם, הכוחות המנוגדים. והחתונה של הילדים זה בעצם החיבור של ההפכים, שהכוחות המנוגדים באדם, כי בכל העולם תמיד יש כוח אחד חזק וכוח אחד חלש. כאשר הם משתווים, זה בעצם חתונה, כאשר הם מתאחדים, אין ניגוד אינטרסים, יש אחדות. עכשיו אנחנו ממשיכים. והתחילו לזכור החסדים שעשה עמהם השם יתברך בהיותם ביער. ואז בעצם בשעת החתונה, הילדים נזכרו בחסדים שקרה להם שהם היו ביער. מה זה מרמז? מה הכוונה? הכוונה היא שברגע שהאדם מגיע לשכל של האחדות, כי השכל של האחדות גם הוא, יש שם תהליך. מה זאת אומרת תהליך? מצד אחד זה בבת אחת. נגיד לדוגמה נישואים, או שאתה נשוי או שאתה לא נשוי, כן? אבל גם אחרי שאתה נשוי, גם עכשיו יש לך שנה ראשונה של נישואים, שנה שנייה, ואתה מביא ילדים, המשפחה מתרחבת וכו' וכו'. זאת אומרת, יש לנו את השלב הראשון שבו נופל לאדם האסימון של כל אחד, שזה פחות מרגע, שזה מה שנקרא תכלית הידיעה שלא נדע, שזה נקרא תשובה שלמה, שזה נקרא המקיף הראשון של עתיק הסתימה. פעם אחת הבנת שהכל אחד, עכשיו אישרת קו, עכשיו אתה כבר חי לנצח, ועכשיו אתה מתחיל לעלות מדרגה לדרגה בתוך האינסוף. ובעצם הם כבר התחתנו, הם כבר היו שמחים, אבל עכשיו בעצם מסופר לנו מה קרה להם בתוך האינסוף, מה בעצם היו החוויות שלהם בתוך האינסוף. ואני אחדד ואסביר את העניין. מדובר פה על שתי פרספקטיבות. מצד אחד אפשר לומר שהם בכל פעם חוו חוויה נוספת בתוך החתונה שלהם, בתוך האחדות של ההפכים. אבל הפירוש הזה לא יהיה נכון. למה הוא לא יהיה נכון? כי כאשר אתה מגיע לאחדות, אז אתה סיימת, אתה לא יכול יותר להתקדם. כי אם אתה יכול יותר להתקדם, אז עוד לא הגעת לשלמות. כאשר אתה מגיע לאחדות, סיימת את הכל. עכשיו, מה שגדל אצלך זה רק העוצמות של החוויה. כמו העניין של המים בים, ומלא הארץ דעה את אדוני, כמים לים מכסים. רבי נחמן אומר שבעומק הכל יהיה שווה, אבל בעומק יהיה אצלך הבדלים. זאת אומרת, ההבדלים יהיו רק בעומק של החוכמה. אתה תגיע לאחדות מוחלטת, וההבדלים מהיום למחר, מה שזה נקרא הימים והזמנים שיש בעולם הבא, כי רבי נחמן אומר, יש סדר ימים ושנים גם מעל הזמן. גם מעל הזמן, גם שם יש יום, שנה, חודש, גם שם יש. אבל שם ההבדלים רק בעומק. בכל מקרה, הרעיון הוא שכל הקבצנים, כל אחד מייצג בחינה אחרת, כל אחד מייצג שכל מסוים. ומצד האמת, כל השכל של כל הקבצנים זה בעצם אותו שכל. כי נגיד לדוגמה, נגיד הקבצן הראשון הוא היה מעל הזמן, והיה קבצן אחר שהוא היה מחוץ למקום, ומחוץ למקום ומחוץ לזמן, זה אותו בחינה, כן? כל הקבצנים הם בעצם קבצן אחד. והכל זה בעצם בחינות שונות של השכל שיש מעל הזמן ומעל המקום. זה בעצם, או נגיד לדוגמה בלי ידיים או בלי רגליים, זה הכל בעצם אותו בחינות. ובעצם הסיפור על הקבצנים, למרות שרבי נחמן מבאר את זה שכאילו בכל יום קיבלו מתנה אחרת, זה לא באמת בכל יום קיבלו מתנה אחרת. בעצם האמת, ברגע שהם מתחתמים, הם כבר קיבלו את כל המתנות של כל הקבצנים. כי ברגע ששני השכלים מתאחדים, כבר יש לך את הכל. ועכשיו רבי נחמן מסביר לנו את זה, את הסיפור, כאילו זה לקח שבעה ימים, כן? כמו נגיד בריאת העולם. אלוהים כאילו בריאת העולם בשבעה ימים. אבל לא בריאת העולם בשבעה ימים. אלוהים בפחות מרגע בריאת כל העולם. כי
כי כל הזמן כולו הוא בפחות מרגע, וזה קורה בכל רגע מחדש. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, שכל הרעיון עכשיו של ה... מה שחידדתי פה, שברגע שהילדים התחתנו, רבי נחמן אמר, והיו שמחים שם מאוד מאוד, וגם החתן והכלה היו שמחים מאוד מאוד. ברגע שהילד והילדה התחתנו, המשחק הסתיים. הם כבר נשואים. עכשיו, רבי נחמן מבאר בעצם את החוויות שהיה להם מעצם החתונה, זאת אומרת, מעצם החיבור של ההפכים, של הניגודים של הכוחות השונים, עכשיו נבאר את התובנות, את השכלים, את החוויות שהיה להם בתוך החתונה. וכמובן, שכאשר אנחנו רואים שהם פגשו את הקבצנים, הכוונה היא שהם פגשו את הקבצנים שבתוכם. מה זאת אומרת הקבצנים שבתוכם? כי הקבצן העיוור, אחרי שכבד פה וכו', הם כולם כוחות שנמצאים בתוך האדם. ומצד האמת, כל הכוחות האלה זה בכלל כוח אחד. יש כוח אחד שהוא השכל שמעל הזמן, השכל של האחדות, שהוא כולל בתוכו את כל שבעת הקבצנים. ובשביל הסיפור, אז פרקו את זה לשבעה קבצנים. כן, אם רבי נחמן היה רוצה, הוא היה עושה 10 קבצנים. אם הוא רוצה 12 קבצנים, זה לא משנה, 30, 50, זה לא משנה. הוא לקח מספר 7 קבצנים, 7 ימי חופה, אמר בוא נעשה 7 קבצנים. אבל בצד האמת זה לא באמת משנה המספר של הקבצנים. לדוגמה, רבי נחמן יכל לעשות הקבצן שיש לו אוזניים משולשות. והיה קבצן אחר שהיה לו אף עקום. לא משנה, יכל לעשות להמציא כל מיני, או הקבצן אחר שהיה לו שיניים מזהב. יכל להמציא כל מיני קבצנים, כן? לכן לא צריך להתאפס פה לשבעת הקבצנים, אין עניין דווקא בשבעה. הרעיון הוא שיש שכל אחד, שכאשר הילד והילדה התחתנו הם כבר קיבלו אותו, ועכשיו בעצם יבואר לנו העניין, המהות של החתונה. רבי נחמן בעצם יבהיר את מהות החתונה ואת מהות השמחה שהייתה בחתונה. וכל הקבצנים הם בעצם קבצן אחד, זה בעצם הכוח בתוך האדם. של האחדות, שהאדם מגלה את הכוח של האחדות שיש בתוכו, ועכשיו נתקדם הסיפור. והתחילו לזכור החסדים שעשה עמהם השם יברך ובריאותם ביער, ואז האדם בעצם נזכר בכל מה שקרה לו שהוא היה ביער. מה זה ביער? ביער הכוונה לפני שהוא קיבל את השכל של האחדות, כי לפני שאדם מקבל את השכל של האחדות, הוא חי ביער. למה ביער? ביער יש חיות טורפות, האדם מפחד להיות ביער, זאבים, אריות, יללות, מאוד מפחיד לישון ביער, אולי מישהו יתקוף אותך, אולי יקרה לך משהו, יראות נפולות מה שנקרא. והיו בוכים והיו מתגעגעים מאוד, איך לוקחים לכאן את הבטלר הראשון העיוור. ואז כאילו, הם אמרו, טוב, איך אנחנו עכשיו מביאים את הקבצן העיוור, איך אנחנו יכולים לפגוש את אותו קבצן עיוור שנתן לנו אוכל ביער, שהביא לנו לחם ביער. ותכף ומיד, בתוך שהיו מתגעגעים מאוד אחרי הבטלר העיוור, ענה ואמר, הנה אני, הנה באתי אצלכם על החתונה. זאת אומרת שחלק מהחתונה, המהות של החתונה, זה שהם פגשו את הקבצן העיוור. המהות של החתונה שהם פגשו את הקבצן אחרי, שהמהות, כל הרעיון של החתונה ששני הילדים מתחתנים, זה שאתה פוגש את הקבצנים. כי בלי לפגוש את הקבצנים, החתונה היא לא חתונה. אם אין לך את השכל של הקבצנים, עוד לא התחתנת. אתה עדיין לא נשוי, אתה עדיין רווק, אתה עדיין לא מחובר לעצמך. אתה עדיין לא מחובר לשכל של האחדות. ושימו לב למשהו שרבי נחמן כותב, ותכף ומיד, בתוך שהיו מתגעגעים מאוד, ענה ואמר הנני. מה זאת אומרת? רבי נחמן לא אמר אחרי שהם סיימו לבכות, הם קיבלו את מה שהם רצו. רבי נחמן אמר תוך כדי, בתוך, תכף, קודם כל אמר, ותכף ומיד, ודבר שני, שהוא מתגעגעים מאוד, והוא אמר תוך כדי, בתוך שהוא מתגעגעים, הקבצן הגיע. מה זה אומר? רבי נחמן בשני מקומות כותב את זה, גם בליקוטי מוהר"ן, בתורה כ"א לפני רנ"י, וגם בסוף הסיפורי מעשיות, רבי נחמן כותב, נקרא פה טקסט, רבי נחמן כותב שיש שני סוגי שכל. רבי נחמן כותב שיש שני סוגי שכל. יש שכל מעל הזמן ושכל מתחת לזמן. רבי נחמן כותב את זה. הנה, ודה. זה בסוף הסיפור המעשיות מופיע, וזה גם מופיע בליקוטי מוהר"ן, למיטב זיכרוני, בתורה כ"א, חלק א'. ודע שיש שני שכליות, והן בחינת אחור וקדם. היינו, שיש שכל שמגיע לאדם לפי זמן,
וכל מה שנזכן ובא בימים יותר, הוא יודע יותר, מבחינת ימים ידבר, וזה השכל ובחינת החור שלא ביחור הזמן, כי לשכל צריך זמן. אבל יש שכל שבא לאדם בשפע גדול ובמהירות גדול בפחות מרגע, כי הוא למעלה מהזמן, ואין צריך שום זמן לזה השכל, וזה השכל הוא בחינת פנים, והוא בחינת יעקב, בחינת אמת, ובחינת מבקשי פניך יעקב סלע. מה שרבי נחמן כותב, שיש שני שכלים, יש שכל שבא לך עם הזמן, שככל שעובר הזמן אתה נהיה יותר חכם, ויש שכל שהוא בא לך בפחות מרגע. מה זאת אומרת פחות מרגע? כוונה היא פשוטה. בן אדם נגיד לא מבין איזה משהו, אז הוא לומד, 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 עכשיו הוא מבין, אז הוא מבין. זאת אומרת, הוא קודם למד, לפני הוא לא הבין, עכשיו הוא מבין. אבל יש שכל שהוא בפחות מרגע אתה מבין אותו. מה זאת אומרת פחות מרגע? כוונה, מה הכוונה מבין אותו בפחות מרגע? גם פחות מרגע זה זמן. פחות מרגע, רבי נחמן אומר, אתה מבין אותו מעל הזמן. מה הכוונה להבין שכל מעל הזמן? מה זאת אומרת שרבי נחמן אומר, יש שכל שכשהוא בא לך, הוא בא לך בפחות מרגע אחד, אתה בפחות מרגע אחד מבין אותו. וזה גם מתחבר לנו לקבצן העיוור, כי הוא אמר שהוא כל העולם לא עולה אצלו אפילו כאלף עין. עכשיו, מה זה נקרא שכל שבא לאדם בפחות מרגע? הכוונה היא שהאדם מגלה שכל מסוים, שהוא כבר ידע אותו כל הזמן. זאת אומרת, כי כאשר האדם מגלה שכל, אז בחוויה הסובייקטיבית שלו, האישית, הוא חווה לפני לא ידעתי ועכשיו אני יודע. נגיד בן אדם לא יודע איפה הוא רעננה, הנה רעננה שם, יש לפני ואחרי. אבל השכל של האין סוף, מה שטוב אצלו, שכשאתה מגלה אותו, אתה בעצם מגלה שתמיד ידעת אותו. זאת אומרת, זה מה שנקרא שהוא מעל הזמן, שהוא מתקן לך את הכל רטרואקטיבי, את כל מה שקרה בעבר הוא גם מתקן לך. זה מה שרבי נחמן אומר, שהעבירות נכללים באין סוף. רבי נחמן אומר, יום שאדם עושה תשובה, זה מעל הזמן. ואז בגלל שאתה מעל הזמן, אז אתה מתקן גם את כל הימים שעברו. כי אתה כאילו יוצא מחוץ לזמן, ואתה מתקן גם את כל מה שהיה, את כל מה שרואה ואת כל מה שיהיה. שכל מעל הזמן, הכוונה היא שהוא יותר מהר, הוא יותר מהר מרגע. כאילו, לא לוקח לו זמן להגיע. כי אם הוא בתוך הזמן, השכל הזה, אם זה שכל של ממד הזמן שלנו, אז לוקח לו זמן עד שהוא מגיע. אבל אם זה שכל שהוא מחוץ לזמן, אז אתה בעצם לא צריך זמן כדי לדעת אותו, כי אתה תמיד יודע אותו. כי הדבר היחיד שקיים בכל רגע, מה הדבר היחיד? כי הרגעים של הזמן משתנים. כל רגע יש משהו אחר. אבל מה המציאות היחידה בעולם שהיא אף פעם לא משתנה בשום רגע של הזמן? מהו הדבר, מהו הקונסטנט, מהו הדבר היחיד הקבוע בכל ציר הזמן? מה שיש מעל הזמן. המציאות שיש מעל הזמן היא אף פעם לא משתנה. היא לא משתנה עם זמן, והיא לא משתנה בלי זמן, והיא לא משתנה בתוך הזמן. כי מחוץ לזמן, לא, קיומה לא תלוי בזמן. עכשיו, ברגע שהאדם מגלה את השכל שמעל הזמן, הוא בעצם קולט שהוא תמיד ידע את השכל הזה. כי ידיעת מחויב המציאות פירושו לדעת את מה שאתה כבר יודע. כוונה להעצים את זה, כן? אבל הרעיון שאתה כבר יודע את זה, כי אם אתה לא יודע את זה, כי אם אתה תגלה משהו שאתה עדיין לא יודע אותו עכשיו, אז זה אומר שהדבר הזה הוא לא מחויב. ואם הוא לא מחויב, אז הוא עדיין לא אלוהים. הרעיון הוא שברגע שבן אדם לדוגמה מגלה את אלוהים, השאלה היא, האם גילית משהו שכל הזמן ידעת אותו? כי אם גילית משהו שלא כל הזמן ידעת אותו, או שאפשר לא לדעת אותו, או שיש מישהו שלא יודע אותו, אז עוד לא גילית את אלוהים, כי עוד לא גילית את הדבר המחויב. לגלות את אלוהים, להבין את אלוהים, לראות את אלוהים, להיכלל במחויב המציאות על ידי השכל, כך אתה נכלל במחויב המציאות, על ידי השכל. פירושו לדעת מה זה מחויב המציאות. תדע את הדבר שאותו אי אפשר לא לדעת, שאותו כולם יודעים כל הזמן, בכל מקום, בכל הזמן. זה נקרא ידיעת מחויב המציאות. ולכן, בתוך שהיו בוכים ומתגעגעים, בתוך זה הם כבר התגלה להם הקבצן העיוור.